בטח, אתה יכול להגיע למטה מהצד הזה. שם יש לנו את המטענים. בעצם, פיר גדול. ארון חשמל, נפתח, זה היה סגור, בעצם זה דלת, זה לא הגב שלו, הגיע לחלל שעובר לתוך הפיר למטה. מין מתחם, ספרי קוראן, יכולים לראות. כאן מין אזור, אומנם יש גרפיטי, נראה שיש שטיחים על הרצפה, אולי איזשהו בית תפילה, צינורות עגולים, מתכת. יש פה חשמל.